2,500 years ago, Sage Bhrigu granted humanity with the holy scriptures of Brahma Chinta Pranali, which translates to focus of mind in the soul. The practice focuses on gaining control on one's senses and consciousness, and on channeling the harnessed energy to aid others. The secret practice of Bhrigu Yoga has been studied for thousands of years in the traditional way by passing the knowledge from master to disciple, and has been given secretly to a discreet few. In the 7th century, the masters concealed many scriptures containing vast knowledge of philosophy and medicine, and with them the Bhrigu scriptures. The masters believed that humanity was not yet eligible for this knowledge. The scriptures were hidden in India and Tibet for 1,300 years until their time to be revealed has come. Sri Sudhir Ranjan Bhaduri was the yogi chosen for this holy task. In the early 20th century, while experiencing a holy trance, Rishi Bhrigu revealed himself to Sri Sudhir, instructed him to collect the holy texts, and gave him direction on the scriptures' whereabouts. Sudhir traveled India and Tibet for 20 years and gathered close to 40,000 scriptures and revived the lost knowledge that was hidden. Sudhir's son, Sri Brahma Gopal Bhaduri, who was initiated by his father to receive the secret knowledge, continued his father's mission of collecting and spreading the knowledge of Bhrigu Yoga. In 1994, Sri Brahma Gopal Bhaduri sent his most trusted disciple, Sri Shiv Shankar Tripathi, to teach the practice of Bhrigu Yoga in Israel. כל אדם בשלב מסוים עומד מול השאלה הנצחית. מה החיים האלה אם הכל חולף? אנחנו נולדים, גדלים, מתבגרים, מקימים משפחות, מקימים עסקים, אבל בסוף כולם מגיעים לקו שבו הכל בעצם עומד לחלוף. היוגה היא באה לענות באופן חווייתי על השאלה מה המשמעות של החיים שאנחנו רואים פה. המטרה היא בפירוש להשתפר. אם ביום-יום הייתי שמח, מלא באנרגיה, והצלחתי לעשות, לקדם בן אדם אחד ברמת ההתנהגות וברמת ההסתכלות שלו, זכיתי. נראה שכולנו הולכים לקראת כיליון. הגוף שלנו הולך לבגוד בנו, אנחנו הולכים סביר להניח לקבור את ההורים שלנו. זה בתסריט הטוב. אנחנו הולכים להיות חולים, להזדקן, ובכלל גם ביום-יום יש הרבה מאוד סבל. היוגה עבורי זה עוגן פנימי שמאפשר לי להיות בעין הסערה ולזהות את המקום שבתוכי שהוא לא מתנדנד, שהוא נצחי. היוגה בשבילי היום בעצם זה איזשהו כמו מילת קוד לפתח את עצמי להיות באדם יותר טוב מבחינה מוסרית. זה הדרך לחוות את הדברים מחוויה אישית, בלי ספרים, בלי חוויות של מישהו אחר, להרגיש שקט אמיתי מבפנים. אמר לי פעם אדם מאוד מאוד חכם, שאם שוודי רוצה ללמוד קבלה, הוא צריך לבוא קצת לארץ ישראל. ואם אדם הערבי רוצה ללמוד יוגה, טוב שהוא יבוא קצת להודו. ורנסי זה אחד המרכזים העתיקים והחזקים של תרבות היוגה. אבל הסיבה שהגעתי לוורנסי זה לא בגלל זה. זה בגלל שהמורים שנמצאים פה. אני נוסע להודו כי הודו היא מקום מדהים ללמוד בו דברים רוחניים, ואני נוסע להודו בשביל 10 ימים שלמים עם שיבוג'י, עם אודי בילו ורונן קאץ, לתרגל פעמיים ביום. ועם עוד ידע אמיתי וכאן, שאנשים מתרגלים אותו ועושים אותו, שהמורים עושים אותו, שהוא לא משהו שאני קורא בסדר. When I love him, how can I hate his creation? אם אני אוהב אותו, איך אני יכול לשנוא את כל היצרים שלו? Even wrong things are not seen as wrong. אתה אוהב כל דבר בה. Bad things, ugly things are not seen as ugly or bad. Because it's all, everything becomes blind.
So the love for God is to be blind. ככה גם האהבה לאל צריכה להיות עיוורת. And what is the blindness? When you blindly believe that he is entire creation to be loved. אפשר לשאול בך למה צריך מורה. מבחינתי זה כמו שתחליט היום, מהיום והלאה אני חי בלי מראה. תקע, מסתרק, מתאפרת, מתאפר, מסתדר, אני בלי מראה, רק אני, איך אתה תראה? כבר יגידו לך שתצא החוצה. המורה במסורת העתיקה הוא מראה. אדם לא יכול לתקן את עצמו. אמרו לנו חז"ל, אדם לא יכול לראות את נגיע עצמו. מי שחושב שהוא לבד יתרגל ויעשה וישתפר, הוא חושב, אבל זה לא יקרה. בהוויה שלי, מאז שאני ילד, נמשכתי למורים בעלי שיעור קומה. זאת אומרת, לא רק אחד שמדבר, אלא גם אחד שמבצע. מבחינתי, כשהוא מעביר לי משהו, המפתח בעצם להפוך להיות כמוהו, זה פשוט לעשות את מה שהוא אומר. אני לא מאמין שאפשר להתקדם, אפילו לא צעד, בלי מורה. הכל נכתב, יש אין סוף ספרים, יש הרבה אנשים שמדברים על זה. אתה צריך מישהו שהוא בעצם עשה את זה בעצמו. תמיד היו לי גיבורים, גיבורי על וגיבורים כשהייתי ילד. וכשגדלתי ראיתי שיש אנשים שהם גיבורים בעצמם, ותמיד רציתי להיות כמוהם. ואיך אני נהיה כמוהם? אני שואל אותם מה צריך לעשות, והם מוכנים לעזור לי. אז אני נהיה כמוהם, לאט לאט. ג'טרסטי בהוגה, נצ'טטר מוקצ'ה. ג'טרסטי מוקצ'ה, נצ'טטר בהוגה. Where there is only materialism is desired. Only I am putting all my efforts for materialism. Then I am completely ignoring the spiritualism. Where my whole attention is for my salvation, then I am ignoring the materialism. Because this world is being equally yin and yang, light and dark, day and night. My spirituality can wait for days, but my family duties can never wait for a moment. Which is to be done right now, it is to be accomplished right at this moment. עד שפגשתי את שיבוג'י, פגשתי מאסטרים מאוד מאוד גדולים, והיו לי מורים גדולים. הדבר המיוחד שהיה אצל שיבוג'י, שהוא מיד התחיל לתקן אותי, והוא לא התרשם ממני בכלל. לא התרשם מיכולות התרגול שלי, לא התרשם מהתכונות הטובות. הוא מיד הלך לנקודות המשמעותיות של היחסים שלי עם אשתי, עם המורה שלי ליוגה, ועם ההורים שלי, ועם כל המשפחה. והוא מיד נכנס בנקודות האלה בלי רחמים, וזמן קצר אחרי שפגשתי אותו, התחיל להיות לי קשה לידו. הקושי נבע מזה שהוא לא ויתר על שום נקודה. ההתנהלות מול מורה מזרחי היא מאוד מאוד לא פשוטה, כי הוא לא עושה הנחות. אבל כל הנחיה שבעצם ניתנה, ואם מיליתי אותה, אני מרגיש שהתקדמתי. ואז יש את השאלה, במה התקדמת? בעצם מה כולם מחפשים? מחפשים שקט. אני יכול להגיד שיש שני דברים שמאוד מייחדים את הבית ספר הזה. קודם כל, שיטת התרגול. אנחנו מאמנים את השריר שהכי קשר לאמן בגוף, שזה בעצם המחשבה שלנו. המחשבה שלנו, אם הוא מופנית לכיוון הלא נכון, היא יכולה להיות הגורם הכי משמעותי לסבל שלנו, כמו הגורם הכי משמעותי לאושר שלנו. הדבר השני שמאוד מייחד את הבית ספר הזה, שיש הרבה מאוד עבודה על אמות המידה הפנימיות שלנו, על הכעסים, על התשוקות, על המחשבות שלנו. בעצם העבודה הזאת גורמת לך להסתכל היטב היטב פנימה וליצור לעצמך חופש פנימי, חופש פנימי ועוגן להתנהל בתוך העולם הזה. את ההתפתחות אפשר למדוד לפי מערכות יחסים עם הסביבה. מערכות יחסים עם החברים, עם הבני זוג, עם בעבודה, וגם מערכת יחסים שלך עם עצמך. אני יכולה להגיד על עצמי שכשהגעתי הייתי בן אדם גם מאוד אנוכי, והיה הרבה סבל שלא תמיד ידעתי מאיפה הוא בא. זאת אומרת, לא הבנתי, לא חיברתי בכלל בין הדברים. ואני יכולה להגיד היום שמאוד מאוד השתניתי. והנסיעות האלה הם אבני דרך מאוד משמעותיות. אני מגיעה לוורנסי, כי מבחינתי וורנסי זה כמו מכבסה עצומה שעוזרת לי להתנקות מבפנים, לעשות כביסה רצינית בהרתחה מבפנים. אני מרגיש איך המחשבות שלי נרגעות ואיך המוח שלי נהיה פחות לחוץ ומבקש כל הזמן עוד ועוד ועוד ועוד. יחד עם זה הלב מתמלא באהבה והמערכות
היחסים שלי עם העולם נהיות הרבה יותר רגועות ושפויות. והשיפור הזה הוא לא רק בשביל שכאילו אני אהיה יותר טוב. אני מרגיש היום שבעצם כל מה שאני לומד, כל הידע הזה שקיבלתי, הוא עוזר ומשמש אותי לעזור לאחרים. אז זה העניין הגדול. כשאני פגשתי את צ'יבוג'י, בעצם אני כל כך התרשמתי ממנו, ולאורך הדרך, כבר מהמפגש הראשון בישראל, הוא בעצם סיפר באהבה כל כך גדולה על המורה שלו, סרי ברהמה גופאל בהדורי, שבתוכי נוצר כבוד אדיר גם מבלי לפגוש אותו. זוכר ששלושה חודשים אחרי שפגשתי את צ'יבוג'י בישראל, בעצם נסעתי להודו בפעם הראשונה, ובמפגש הראשון עם גורוג'י, האמת שהייתה לי רתיעה. המראה שלו הוא שונה, ההתנהגות וההתנהלות שלו היא אחרת לחלוטין מאשר אדם רגיל. אבל כיוון שהאיש הזה, צ'יבוג'י, שכל כך הערכתי ואהבתי, כל כך מעריך ואוהב אותו, הבנתי שיש פה משהו מעבר לתפיסה שלי, וכמובן פה נוצר גם כן סיפור אהבה נוסף, ועד היום הוא בעצם המורה שלי. By this way, after some time, you will feel that your third eye will open. תרגיל של הריכוז בציפורניים, תרגישו כעבור כמה זמן שהעין השלישית נפתחת. And do this work, and after that, if suppose some good thing will come, you should inform them. נסענו בשנת 99 לגורוג'י, ומבחינתי זה היה אחד המפגשים המשמעותיים ביותר עם אדם כלשהו בחיים. אחרי השבועיים שהייתי עם גורוג'י, היוגה מבחינתי הפכה לאמת מוחלטת. כלומר, לא הייתי צריך יותר הסברים, דוגמאות. ההשפעה הייתה כל כך חזקה, שמבחינתי חזרתי ואמרתי, הבנתי מה כתבו, מה אמרו, מה סיפרו כל הגדולים, דרך המפגש עם גורוג'י. התודה שלי נתונה לו לנצח. בפועל, להיות צמוד למורה כזה מזרם של בעלי משפחות, זה נותן המון המון שמחה וסיפוק, כי אתה בפועל, מילוי האחריות נותן שמחה. מה יכול להיות יותר דבר יותר טוב מזה?